שלום לכם צופי כאן 11 ולכם מאזיני כאן רשת ב', אנחנו עם וערי החדשות, מהדורה מוקדמת לסיכום חדשות היום. עוד לפני הכותרות, כמה מילים על תיקון חוק הכרזת מלחמה, כך שרק הקבינט יכריז על יציאה למלחמה או למבצע צבאי, ולא רק ראש הממשלה ושר הביטחון בצוותא. דומה שאין החלטה יותר חשובה שהממשלה יכולה לקבל מאשר יציאה למלחמה. והעברת ההחלטה בזמנו לקבינט הייתה מובנת למרות שלא מובנת מאליה. ובכל זאת, זה פורום מספיק רחב וייצוגי. אבל העברת ההחלטה ליציאה למלחמה לפני מספר שבועות לפורום של שני אנשים היא במילה אחת קיצונית, ולמעשה רוקנה את הממשלה מהסמכות שלה בנושא הכי חשוב. היום בעיקר צריך לברך על חזרת השכל הישר וההבנה שגם אם פה, בניגוד לאויבי ישראל, יציאה למלחמה מצריכה החלטה מסודרת, גם בליווי משפטי שאולי עלול תיאורטית לעכב את העניינים, עדיין זו הדרך הנכונה בה אמורים להתנהל הדברים, ולא החלטה של שניים, שאולי חושבים אותו דבר, בין אם זה בעד או נגד, ולא קשובים לעמדות אחרות. במקרה שראש הממשלה לא סומך על חברי הקבינט שלו, או חושב שלעמדתם אין ערך ממשי, תמיד יכול לבחור להחליף לפחות חלק מהם באחרים. בערי החדשות אנחנו מתחילים. מיד נהיה עם פציעתו האנושה של לוחם דובדבן לפנות בוקר, אבל עוד קודם לכותרות נוספות היום. נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, מבטל את פגישת הפסגה שלו עם שליט קוריאה הצפונית, זו שאמורה הייתה להתרחש בחודש הבא, קים ג'ונג און, ובמכתב לקים, לצפון קוריאה, הוא מנמק את ביטול הפגישה שהייתה אמורה להיערך בסינגפור, בהתבטאות החריפה של פיונג יאנג הלילה, שבה, על פי המכתב, הובעו כעס ועוינות כלפי ארצות הברית, והוא הוסיף טראמפ שהחמצת ההזדמנות הזאת היא רגע עצוב בהיסטוריה. הוא הזהיר את שליט קוריאה הצפונית מפני מאגר הנשק הגרעיני של ארצות הברית, ובכל זאת צריך לסייג ולומר, הוא דיבר לפני זמן לא רב, חלק מחמאות לקים, ונתן להבין שהוא לא תורק לגמרי את הדלת, תכף מועברדי ירחיב על כך. מטוסי קרב של הקואליציה הבינלאומית בהנהגת ארצות הברית תקפו הלילה עמדות של צבא סוריה במזרח המדינה ליד הגבול עם עיראק, כך לפחות על פי סוכנויות הידיעות הסוריות. התקיפות כוונו נגד המיליציות האיראניות שתומכות במשטר אסד, ועל פי הדיווחים בהפצצה נהרגו 12 פעילים ששייכים לכוחות האיראנים והושמדו כלי רכב ועמדות צבאיות. למי שעוד לא שמע, בוטלה עונת הכדורסל, לאחר שמנהלת ליגת העל הודיעה שכשלו הניסיונות להסכים עם ארגון השחקנים על הפסקת השביתה שלהם. שרת הספורט מירי רגב הביעה את צערה על המשבר של ליגת העל בכדורסל נקלעה עליו, ועל הפסקת משחקי הליגה לפני סיום העונה, ולדברי הסירוב של ארגון השחקנים לאמץ את המתווה שהוצג להם, הוא מאכזב וטעות גדולה. בגדול מדובר באמת בביזיון, אם זו השורה התחתונה העונה. אנחנו עדיין עם השרה מירי רגב שהחליטה על הקפאת הליך חקיקתו מחדש של חוק הספרים שתוכנן להגיע לוועדת השרים לחקיקה ביום ראשון, והמשמעות היא שנכון להיום החוק למעשה בטל. בעקבות חקיקת החוק לפני כארבע שנים עלו טענות רבות על עליית מחירי הספרים בשוק, על כך שלמעשה התחרות עצמה פחתה, וכעת הוחלט לבטל את החוק, להחזיר את התחרות לשוק תוך מיסוד מנגנון של תמיכה בסופרים צעירים. נראה איך העסק הזה יעבוד. גם הערב כתבי כאן חדשות מדווחים על מוקדי התרחשויות, אנחנו מיד נהיה איתם, אבל תחילה לתקרית הקשה, לפנות בוקר בכפר סמוך לרמלה, שם נפצע באורך אנוש לוחם דובדבן, לאחר שלוח שיש גדול הושלך על ראשו. בעניין הזה אנחנו איתך כתבנו הצבאי רועי שרון. רועי, שלום לך. שלום. קודם כל, מה שלומו של הלוחם? הוא במצב אנוש, אנוש מאוד, ככה אומרים לנו בבית החולים הדסה עין כרם, מחלקת טיפול נמרץ. לא ידוע כמה, מה אפשר לעשות, מחכים שיקרה איזה נס אולי, אבל מצבו כרגע מוגדר אנוש מאוד. מה קרה? כן. תקרית, כוח של דובדבן נכנס סמוך לשעה 5 לפנות בוקר למחנה הפליטים, אל אמרי, באזור רמלה, כדי לעצור מבוקשים. מבוקשים פעילים שביצעו כבר פיגועים נגד ישראלים ונגד חיילי צה"ל. במהלך המעצר יש כוח שנכנס לתוך הבית, אותו לוחם נמצא מחוץ לבית בכוח שמאבטח את המעצר, ואז מחבל מהקומה השנייה או מהקומה השלישית דוחף מלמעלה לוח שיש מאוד גדול. זה לא משהו שאפשר לכוון אותו, אבל פשוט מדרדר את זה למטה, פוגע בראשו של הלוחם. הלוחם, צריך להגיד, עמד מוגן עם שכפץ קרמי ועם כסדה לראשו, אבל הכסדה לא עמדה בעומס, בלחץ, במשקל של אותו לוח שיש, וזה מה שגורם לפגיעה כל כך קשה
בראשו, הוא קיבל טיפול רפואי שם במקום, ואז פונה לבית החולים הדסה עין כרם. והמחבל ברח. המחבל שזרק את לוח השיש נמלט, לא היה שם הפרת סדר במהלך, כלומר לא היו התפרעויות או יידוי אבנים במהלך המעצר, ולכן זה הפתיע את הכוח. אחרי המעצר כבר התחילו הפרות סדר ומקרים ואירועים של יידוי אבנים וחפצים נוספים. המחבל שאותו הם באו לעצור, הוא נעצר בסופו של דבר, אבל תוצאה כאמור קשה מאוד, לוחם ביחידת דובדבן במצב אנוש. תודה רבה לך רועי על הדברים. עכשיו אנחנו עם ההודעה הדרמטית של הנשיא טראמפ, שאין פסגה עם קים, השליט העליון של צפון קוריאה. זה למרות שצפון קוריאה על פניו הרסה את אחד ממתקני הגרעין שלה כמחווה של רצון טוב לפני הפסגה. זה לא שכנע את טראמפ. מואב ורדי איתנו, ראש תחום החוץ. מואב, שלום לך. שלום גאולה, ערב טוב. על פי המכתב לפחות, ההנמקה היא הטון התוקפני של צפון קוריאה בלילה. מה היה בטון התוקפני שלכאורה ביטל את הפסגה? אני חושב שזה היה אולי במקרה המחמיר מעליב, אבל לא בגלל אמירה מפיונגיאנג באמצע הלילה שקראה לנשיא פנס טמבל פוליטי, לא בגלל זה מבטלים מהלך אסטרטגי. הסיבה שהפסגה הזאת מתבטלת עכשיו היא מכיוון שהפערים גדולים מדי. בעצם כל צד רצה מהשני משהו שהשני לא יכול לתת. טראמפ רצה מקים ויתור מוחלט על כל הארסנל הגרעיני תמורת עצם הפגישה. הרי מסכמים בימים האלה גאולה את התנאים לפגישה. כלומר פרה-פגישה. כלומר? לפני הפגישה. נכון, כן. בעצם ברמות כאלה, מה שנקרא, מגיעים לסינגפור אחרי שכבר הכל סגור, לא משאירים ליד המקרה לתת לנשיא אמריקני להיקשל ולהתבזות בסינגפור. וקים כנראה לא הסכים לזה. קים חשב שהוא יוכל לקבל מטראמפ משהו פחות, לתת לטראמפ משהו פחות מהתפרקות טוטלית, תמורת לחיצת יד, פוטו בסינגפור, שייתן לו לגיטימציה בינלאומית, כי לזה הוא זקוק. וטראמפ לא בנוי לזה, לא אולי מדיניותית וגם לא פוליטית, לאחר שהוא הבטיח להביא גדולות ונצורות, ולכן זה מתבטל. בוא נראה דברים שאומר דונלד טראמפ ממש לפני שעה קלה על ביטול הפסגה. Hopefully positive things will be taking place with respect to the future of North Korea. But if they don't, we are more ready than we have ever been before. זה המקל והגזר בשתי הידיים, מצד אחד הוא לא סוגר את הדלת, הוא לא טורק אותה, מצד שני, תיזהרו, לנו יש הרבה יותר גדול משלכם, ובסופו של דבר, אפשר להניח שנמשך הערוץ החשאי, נכון? נמשך הערוץ החשאי, תראי, גאולה, האופציות של טראמפ גרועה אחת יותר מהשנייה. אם הוא לא משלים עם צפון קוריאה גרעינית, הוא יכול לכאורה ללכת לאופציה הצבאית. היא לא ממש קיימת, זה לא איראן, צפון קוריאה מכוונת מאות קנים אל סאול, יכולה להשמיד, מדברים על 10 מיליון איש תוך שעה בדרום קוריאה. אין אופציה צבאית להוריד את קים מהשלטון בלי הרס מוחלט של דרום קוריאה. הוא לא ילך לשם ככל הנראה. האופציה הכלכלית של חנק כלכלי הגיונית, אבל הבעיה היא סין. סין רוצה בשימור משטר קים ג'ונג און בצפון קוריאה. הוא משמש לבאפר בינה לבין כוחות אמריקנים. ואם סין לא רוצה, אז היא צינור החמצן לקים ולצפון קוריאה, וכל עוד היא לא גודעת אותו, אז יהיה לו חמצן, לכן זה בעייתי. הערוץ נמשך, אף אחד לא רוצה להידרדר למלחמה, אבל בינתיים קים אומר, אני השגתי את הנשק הגרעיני הזה בעמל כה רב, לא תיקחו את זה ממני כל כך בקלות. תודה רבה לך מואב על הדברים, ובטח עוקבת בעניין, מנסה לפענח את הנתונים, איראן, שגם עליה מן הסתם יש השלכות על אגב ההחלטות של טראמפ. תודה רבה לך. תודה גאולה. מואב על הדברים. אנחנו מיד נהיה עם ההחלטה הדרמטית של מנהלת ליגת העל. אין עונה יותר, אין עונת כדורסל. העסק מסתיים באופן מיידי. הפסקה קצרה של תשדירים וחוזרים. הערב במרדף תפגשו 4 מתמודדים מבריקים שיעשו הכל כדי לנצח את הצ'ייסר, אבל כדי שזה יקרה הוא צריך קודם כל להתחיל לטעות. המרדף הערב מיד אחרי החדשות. איפה עכשיו הדייר השחור? תאמין לי, חצי טנק דלק ואנחנו פה בדרום אדום. וואלה, אין הכל מרבדים של קלניות, שמש, רוח, הילדים שחקים בטבע, פופית הדרוזית, שם עוצרים לסברס, יש לנו הכל בארץ הזאת. ואז חוזרים הביתה עם חוויות מפה ועד הובר. מיז מי דאונסטרס עם הצ'וקולטה. קדימה משפחה, אחריי. חישגת, ואתה, עם עוד קצת כסף. הגיע אליי חשמלאי. כדי להיות רגועה, רק היית צריכה לבקש ממנו רישיון חשמלאי בתוקף. מאיר? מה? אבל לא נעים.
סוכר. חשבת על איזו חצי בדיחה, חצי שאלה כששילמת. אז מה, מהיר אתה? מהיר בתים כבר הרבה שנים. מה? אבל לא היה לך נעים. תודה! גם כשהשריפה פרצה, היה לך לא נעים. חזרתי, בגלל הבצורת. כן, יש לנו מתקני התפלה. אבל בואו נסתכל על חצי הקוס הריקה. ההתפלה אינה מספיקה. אחרי 5 שנות בצורת, שאבנו את כל מה שאפשר. אין מים בנחלים. אין מים במאגרי התהום. אין מים בכנרת. ולא משנה כמה מים נטפיל, ישראל מתייבשת שוב. אין. פשוט אין לנו מים לבזבז. חזרנו גם הערב, כתבי כאן חדשות מדווחים על מוקדי ההתרחשויות. אנחנו עם דנה בן שמעון, מיכל רשף ואופר חלפון. דנה, אנחנו נתחיל איתך ועם הטרגדיה סמוך לירושלים. אחים פלסטינים, פעוטות, נלכדו ברכב בזמן משחק ומתו למרבה הצער. כן, שלום גאולה, אנחנו מדברים על מקרה מצער מאוד שמתרחש בצהריים בכפר עזריה. 3 פעוטות בני 2, 2.5 ו-3, בהם גם 2 אחיות שפשוט מוצאים את מותם בתוך רכב סגור, שוהים בתוך הרכב כנראה זמן ממושך מאוד בחום הכבד ופשוט נחנקים למוות. זה קורה כאמור בכפר עזריה. נסיבות האירוע הזה עדיין לא ברורות עד הסוף, המשטרה הפלסטינית חוקרת, וצריך לומר על פי החקירה הראשונית מדובר בשלושה ילדים קטנים שהגיעו לשחק בסביבת הבית, כאמור בכפר עזריה. הגיעו למוסך, למגרש מכוניות שכבר הורדו מן הכביש, הוצאו מכלל שימוש, נכנסו לאחד הרכבים ופשוט נעלו על עצמם את הרכב ולא ידעו איך לצאת החוצה. אחת ההשערות גאולה שעולתה בתחילה היא שההורים שלהם שכחו אותם בתוך הרכב, אבל לא כך הדבר. זה לא המקרה, זה קרה כבר בשנים קודמות דווקא בחודש הרמדאן, אבל כאן המקרה שונה. המשטרה הפלסטינית כבר זימנה לחקירה את הבעלים של המוסך הזה, לראות האם הוא ידע משהו על מה שאירע, והאם הוא באמת נקט בכללי הבטיחות והזהירות שנדרשים ממנו, וייתכן שיהיו גם מעצרים נוספים. תודה רבה לך. מיכל רשף, עכשיו אנחנו איתך, ועם עוד כוכב הוליוודי, חתיכת כוכב, שנראה כאילו נופל, מורגן פרימן, ש8 נשים טוענות שהטריד אותן מינית. מיכל. כן, גאולה, אז לא פחות מ8 נשים טוענות שהשחקן מורגן פרימן הטריד אותן מינית. תחקיר של רשת CNN שפורסם אחר הצהריים מביא את עדויותיהן של הנשים. מדובר בעיקר בעוזרות הפקה צעירות שטענו שפרימן העיר כלפיהן כל מיני הערות פוגעניות, בעלות אופי מיני. בחלק מהמקרים היו גם נגיעות לא רצויות. עוזרת הפקה אחת טוענת שעל הסט של סרטו פורשים בסטייל ב-2015 ניסה פרימן להרים את החצאית שלה כמה פעמים. נשים שעבדו איתו בחברת ההפקה שלו טוענות לסביבה עוינת כלפי נשים, סביבה מאוד לא נעימה לעבוד בה. בשלב הזה השחקן לא הגיב לטענות. תודה רבה לך מיכל על הדברים. אופר חלפון, אנחנו איתך, ועם אין עונה כאן, תמה העונה, ככה הודיעה מנהלת ליגת על בכדורסל, וכולם מפילים את העסק על השחקנים. ערב טוב גאולה, בהחלט יום עצוב לכדורסל הישראלי, אחרי שאחר הצהריים מנהלת הליגה לכדורסל מודיעה על סיום העונה עוד לפני שהיא מסתיימת. בעצם היום היה אמור להיות המחזור האחרון של הליגה הסדירה לקראת שלב הפלייאוף. המסע ומתן בין ארגון השחקנים לבין המנהלת בנושא קידום השחקן הישראלי, ובעיקר על נושא מספר הזרים שיהיו על הפרקט, הגיע למבוי סתום. הדיונים הללו נמשכו מספר ימים, וכל כל פעם הדיונים הללו בסופו של דבר התפוצצו. שרת הספורט התערבה לפני יומיים בנושא, היא הציגה מתווה שלמתווה הזה הסכימה המנהלת, אולם בארגון השחקנים ישבו, חשבו ואמרו שהם רוצים יותר, הם רוצים חוק רוסי שבעצם נותן לשני שחקנים ישראלים להיות על המגרש בכל מצב נתון, שהחוק הזה יימשך למשך 2 שנים, וכאמור המתווה הזה התפוצץ.
הנזקים לענף, גם תדמיתיים וגם כלכליים, הם עצומים. גם הקבוצות וגם השחקנים יסבלו כספית מהצירת הליגה, ולא ברור איזו בשורה תהיה בסופו של דבר לשחקן הישראלי אחרי המשבר הזה. תודה רבה לך, אופר, על הדברים. ובעניין הזה מצטרף אלינו שמואל פרנקל, יושב ראש מנהלת ליגת הכדורסל. שלום לך, פרנקל, ערב טוב. ערב טוב לך. ערב די קשה, אבל ערב טוב. ערב מצער מאוד וחרפתי במבחן התוצאה. האם זה סופי? תראו, איך אמרו פעם, שעד שהגברת השמנה לא מפסיקה לשיר, זה לא נגמר, אז אני מקווה שאולי עוד הלילה גם שרת הספורט שמחוץ לארץ פועלת נמרצות לסיים את המשבר הזה, גם מנכ״ל משרדה וגם יושב ראש ההסתדרות מנסים לסיים את המשבר. אנחנו כבר לא בדקה 90, אנחנו בדקה 91, אבל אני מקווה שאולי הלילה ייצאו בשורות, כי אם לא ייצאו בשורות, אז אנחנו בערב נוראי. אני מרחם על הליבי עם האוהדים, ליבי עם השחקנים, ליבי עם הליגה הנהדרת הזאת, שצריכה להסתיים באמצע. גם אין שום סיבה. השאלה אם לא, אם לא הייתם צריכים לעשות יותר, אני יודעת שאתם טוענים שהוצג מתווה אחר מתווה לפשרה, והחוק הרוסי, אמרה השרה, ימשיך להתקיים בשנה הבאה, והיא תיתן הטבות, משרדה ייתן הטבות לקבוצות ששלבו יותר משני שחקנים במשחק, יותר משני שחקנים ישראלים. אבל האם לא צודקים השחקנים ששישה שחקנים זרים בגדול, פלוס מתאזרח או שניים בכל קבוצה, זה אומר שהקבוצות, הליגה היא לא ליגה ישראלית. אם בסוף זאת התוצאה בליגה. קודם כל אין מצב כזה, יש 4 ו-5 שחקנים זרים, אין 6 שחקנים זרים. הם טוענים שזו תוכנית הסופית. שני שליש מס... לא, אז את שואלת אותי. 67% מהשחקנים הם שחקנים ישראלים. אין שום סיבה לשבות, אנחנו בהסכם עד ה-15 ליוני, אנחנו מקיימים את ההסכם ככתבו וכלשונו. אנחנו גם מדברים איתם ככה שאין שום סיבה לשבות. הם יכולים היו לחכות לראות אם לא נצליח בחודשים הבאים למצוא פתרון לשנים הבאות, יכלו תמיד לשבות כמו המצילים והמורים בתחילת העונה. עכשיו, הם פנו לשרת הספורט לפני כמה ימים, אמרו לה, תזמני את המנהלת, בוא נשב ביחד ונגיע למתווה. והם לא קיבלו את המתווה. אני מקצר לך את הסיפור, אנחנו קיבלנו את המתווה בלי לחזור בכלל לדירקטוריון, והם קיבלו, זאת אומרת, הם הסכימו למתווה, הלכו לשחקנים, נתנו להם להצביע, והם פסלו את הזה. אתם נתתם להבין שהייתה הסכמה של אמסלם, הסגן, ובעצם נירה לנו זה שפוצץ את העניין, זה נכון? יפה. את צודקת, אני רואה שאת מעורה בפרטים. היום בבוקר צלצלתי לשמעון אמסלם, שהוא סגן יושב ראש איגוד השחקנים, בחור נפלא, ואמרתי לו, תשמע, מה שאמרתי לי בערב אתמול, שיכול לפתור את המשבר, אני הולך להעביר את זה בדירקטוריון, ואני מקווה שבזה אנחנו חוזרים לשחק. כן. הוא אמר לי, אני הולך לדבר עם החברים שלי. לצערי, אחרי רבע שעה צלצל לי ניר אלון, ואמר, אל תדבר עם אף אחד, זה לא יעזור כלום. כי ניר אלון חושב שאתה משתף של מכבי תל אביב, ככה הוא לפחות אמר. כלומר, שתכליתך, שהתפקיד שלך במנהלת הוא לשרת את האינטרסים של מכבי תל אביב, כלומר, הרבה שחקנים זרים מטעמים, טעמי מיסים וטעמים אחרים. לא, זה שטויות. התפקיד שלי שתהיה רמה הכי גבוהה בליגה, שום דבר לא מבחינת מבט של מכבי, אלא מבחינת מבט של הליגה עצמה. וזה סתם דיבורים בשביל לצאת מהעניין. אגב, אם כבר מדברים, הוא הלך לפני שהוא בא אליי מאחרי גבי, להיפגש גם עם פדרמן יחד עם שימון, ואמר להם שהוא מבין את החשיבות של מכבי באירופה, שהיא צריכה 6 זרים, והוא... הסכים עם מכבי שיהיו 6 זרים. ככה שהמשטאפ זה במקרה הזה לא אני, אלא מישהו אחר המשטאפ. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, אם אתה מבין שאתם חשופים לתביעות, אם ככה זה מסתיים? תביעות יציגויות. בוא נגיד שזה הבעיה האחרונה. הבעיה האחרונה, הפגיעה באוהדים, הפגיעה במותג, הפגיעה בליגה, הפגיעה בספורט. גאולה. כן. זה ערב מאוד עצוב, אחד הערבים הכי עצובים שהיו לי בחיי, ואני עוד לא בן 20, ואני יותר מ-20. תודה, שמואל פרנקל, אנחנו ממש מקווים שזה יסתיים אחרת.
באמת מגיע לאוהדים ולשחקנים ולקבוצות. תודה רבה לך, אני מאוד מודה לך, כי אנחנו רוצים עכשיו לעבור... אין ספק, ובוא נקווה שאולי יהיו לנו בשורות טובות הלילה. תודה רבה לך. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לעדכון שלך בעניין אחר, תמר אלמוג, פרשנתנו ענייני משפט, וזה נוגע לשר חיים כץ. תמר, בבקשה. כן, גאולה, היועץ המשפטי לממשלה מודיע עכשיו באופן רשמי כי הוא החליט להעמיד לדין בחפוף לשימוע את השר חיים כץ בעבירות של שוחד, קבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות והפרת אמונים. על איזה מהתיקיות מדברת? במסגרת, אנחנו מדברים על תיק המידע הפנים לכאורה, תיק ניירות הערך כפי שהוא נקרא. ניתן איזושהי מסגרת, אבל קודם באמת אותה כותרת מאוד דרמטית, גם אם כבר הכיוון היה צפוי, פרסמנו בעבר שזה הכיוון, היועץ רק התלבט עם רק הפרת אמונים או גם שוחד. הערב כאמור הוא מחליט שוחד, הפרת אמונים, וקבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות. זאת טיוטת כתב האישום, וכעת יהיה שימוע. כעת כמה מילים על התיק. מדובר בתיק שחקירתו החלה כבר לפני יותר משנתיים. הוא התחיל מחשד לשימוש במידע פנים, כאשר החשד היה שמקורבו, איש שוק ההון, מקורבו של השר, נותן לו מידע פנים וייעוץ כלכלי, ובתמורה לכאורה השר, וזה השלב המתקדם והחשד לשוחד, דואג לקידום חקיקה ולקידום האינטרסים של מקורבו. כן. אנחנו כמובן נביא את כל הפרטים במעדורה, ורק נציין שהשר כץ אמר לנו ממש בשבוע שעבר, שכל פעולותיו היו תקינות, וכך מן הסתם הוא גם איתן בהמשך. תמר, תודה רבה לך. תודה. מלחמת המינים החדשה מתרחשת כמו הרבה דברים בעידן הנוכחי ברשת החברתית. זה התחיל מהאבות שהקימו את קבוצת אבא פגום, שהפכה ללהיט היסטרי. האימהות לא ישבו בשקט ופתחו את הקבוצה הנשית הצודקת. אגב, זו הקבוצה הנכונה. יפעת עמיאל פגשה את הדמויות שעומדות מאחורי הדפים, שהפכו לתופעה גם מחוץ לרשת, עם קהילה הורית פעילה. הנה קטע מהכתבה שלה שתשודר במוצאי שבת בחדשות השבת. מה, אתה שפכת לי את כל החמת בוטנים? מאחורי כל פגום, או בעצם לפניו, יש צודקת שתזכיר לו איפה הוא טעה ולמה הוא כל כך פגום. רק גבר יגיש ככה עוגיות, ולא יודעת מה יש שם, בורקסים או קורסוני או מה. רק גבר. בינתיים את יושבת, אני עושה קפה ומביא עוגיות, ועדיין יש טעם. יש כאן איזושהי הכללה גסה. זה שהוא פגום, זה לא אומר שאני עושה לו איזשהן הנחות, ואוקיי, הוא פגום, הוא לא יכול. ממש לא. אתה... יהיה לך אולי קצת יותר קשה. יש מקומות שאת דומה או שאת תמיד צודקת? לא. קודם כל לידו, אני תמיד צודקת. ברגע שהוא לא ישמע, אז לא. אנחנו לא באמת תמיד צודקות. אנחנו תמיד יותר צודקות מהם. לא. על הקונטרה הנשית, את צודקת, חן חשבה בזמן שבן הזוג שלה בילה שעות בקבוצת אבא פגום, כשהיא רק מנסה להבין מי הפגום שהמציא את המושג חופשת לידה. הבייבי נרדמה בדרך הביתה, ביקשתי מהפגום לשים אותה במיטה, התוצאה לפני כן. אתם מוכנים לזה? עם הסלקל במיטה. פשוט עשה מה שביקשו ממנו, היא כנראה לא פרטה. תוציא אותה מהסלקל, תשכיב אותה במיטה, תחבא את האור, תחסה אותה אולי. אימת התיכוניסטים, לא רק תיכוניסטים, בחינת הבגרות במתמטיקה נערכה היום. 165 אלף תלמידי כיתות י' א' וי' ב' נבחנו ברמות שונות. משרד החינוך מציינים בסיפוק שיש יותר נבחנים ברמת 5 יחידות מאשר בשנים עברו. ואורלי אלקלעי ולירן חוג'יינוף פגשו את התלמידים לפני, אבל גם אחרי. נו, ואיך היה? לא משהו. מה? היה שלנו קצת קשה, אז לא, נלך למועד ב'. אחרי ימים ארוכים ובעיקר לילות של פתרון תרגילים, שינו נוסחאות וחלומות על פרבולות. היא היום שממנו חושש כל תיכוניסט. סוף סוף, זהו, סיימתי מתמטיקה לכל החיים, זהו. בוא נעשה שרפה בערב של כל הארכימדסים ונוסחאות. 125 אלף תלמידי י' א' וי' ב' ניגשו היום לבחינת הבגרות בשלוש, ארבע וחמש יחידות במתמטיקה. מתמטיקה היא אימת הבגרויות, זה נכון. כן, קצת עגל הזהב. קצת לפני 12 בצהריים הם הגיעו לבית הספר, לחוצים ונרגשים. עברנו על כל החומר 20 פעם מההתחלה עד הסוף. כל הימים האחרונים הוקדשו לזה בעיקר.
את האמת שזה השקעה בלתי נגמרת, כאילו לפחות ככה זה מרגיש. זה לא יאמן שהיום זה נגמר. האמת, מאוד מתרגש, ככה שמח שסיים עם זה בעיקר היום, ומרגיש שיהיה מצוין. כאילו, מההשקעה הזאת למדתי באמת להמשך החיים. חברים, תיקים קדימה, רק לכתיבה על השולחן. תודה רבה. אהלן. היה קשה, אבל סיימנו עם זה, והכל בסדר. היה מעולה, הבגרות הכי טובה עד עכשיו. מאמן? מקווה? בואו נלך לדאוג אם צדקתי. גם השנה משרד החינוך מתגאה ביותר תלמידים שניגשו לחמש יחידות. מאה? יש. שלא ירד על הדרך, אבל. כן, לא. מקווה שהלך מצוין. ההורים תמיד אומרים, כל מה שצריך כדי לעבור מ-4 ל-5 יחידות במתמטיקה, הוא רק דחיפה קטנה. בגלל שיטת הבונוסים החדשה, לתלמידים משתלם יותר לקבל ציון נמוך ב-5 יחידות מציון גבוה ב-4. אבל הלחץ והרמה עדיין לא מתאימים לכולם. שתינו היינו ב-5, ירדנו ל-4, ואני לא מתחרטת. באמת, זה אמור. 5 מבחינתי לא כל כך הייתה אופציה. שמעתי שזה כאילו יותר מדי קשה גם לחברים. אני התחלתי ב-5, בכיתה י', אבל מהר החלטתי שאני רוצה 4 להשקיע שם את כולי, להוציא ציון גבוה. עכשיו אפשר להתחיל סוף סוף לתכנן את מסיבת סוף השנה. חסרי המזל, ומי שלא התכונן, יש מועד ב' ביולי. נו, איך היה? וואי, היה קשה מאוד. יחסית לבגרויות שעשיתי לפחות היה קשה. אבל בסדר, סיימנו עם זה. ואולי ניפגש במועד ב', מי יודע. היה קשה, היה לי מקור שם, היה קשה ב5 יחידות. עד כאן והרי החדשות, כתבי כאן והאורחים ממשיכים לעבוד על המהדורה המרכזית. תשדיר אחד קצר וחוזרים עם חדשות הערב.